אפשר להתחיל. טוב, אנחנו ממשיכים במקום שפסק... לא, שבוע שעבר בעצם דיברנו על השובבים. השבוע אנחנו בעזרת השם חוזרים חזרה למסלול של מאמר תשובה בתפילה. ואגב, אומר לכם, אתם זוכרים, שגם שדיברנו על תיקון השובבים, דהיינו שאדם יכול להגיע לתיקון נפשו, שזה התכלית, שבשביל להגיע לקרבת אלוהים ליטור, האדם צריך לתקן את הנפש, שזה המידות, הספירות התחתונות שלו, שהם אלה שזקוקות לתיקון. אבל תמיד גם כן, אם אתם זוכרים שאמרנו, יותר נכון פה, תמיד דיברנו על התפילה, אבל תמיד אנחנו מדברים על תיקון השובבים ועל המאמר הצדקה, שזה העיקר התיקון, שציון במשפט תתפדה ושווה בצדקה, דהיינו אדם שרוצה לשוב בתשובה, אז הוא נותן צדקה וכך הוא שב בתשובה, כמו שכותב בעל התניא באיגרת התשובה, וכן אז הדרך, כמו שמביא רבי אמרת באריכות. אבל תמיד דילגנו על איזשהו קטע, גם שהראינו את זה לאנשים, מה שנקרא מבחוץ, והקראנו להם חלקים מהנושא הזה, אבל את החלק הזה דילגנו עליו, דהיינו, שהוא כותב, והנה דע שעכשיו עיקר תיקון נפשותנו תלוי במה שכתבתי באנו תרי מאמרים, מאמר הקדום של תפילה, מאמר הזה של צדקה. אז בדרך כלל אני מביא את המאמר הצדקה, כל העניין הזה, כי זה העיקר, זה הלב מה שנקרא, אבל הוא אומר שצריך תמיד להוסיף לזה גם את כוח התפילה. אז אנחנו בסייעתא דשמיא עושים גם את העניין הזה של התפילה וגם את המאמר של הצדקה ביחד, משלבים אותם כמו שהוא כותב, ובכך נגיע לתיקון השלם בסייעתא דשמיא. וגם כמובן שמה שנעשה בעזרת השם ב-29 לחודש למניינם ביום שני בי"ט בשבט, שזה יהיה תיקון השובבים, אז יהיה תיקון בתפילה שאנחנו עושים אותו, ובנוסף לכך שאנחנו עושים את הצדקה. בוא, אז אתה תגיע, נכון? טוב, נדבר. כותב רבי ארמונות בפרק ג' לא, הזכרתי זה כל כך הרבה פעמים, מתי זה? אז שאלתי מתי, אז טוב, לא, הפתעת יש בלוח. אני דיסלקטי, אני לא יכול לעשוב לי. אבל תדע אחי, כי להתקרב לשם באמת, לעקור שורש הרע מקרבו וחלק הזוהמה והפסולת מהחטאים, עיקר שבעיקרים הוא המידות שהכל תלוי בהם. לזה צריך דווקא תשובה בתפילה בקביעות. דהיינו לסדר לעצמו איזה שעה או שתיים לפי שעותיו וענייניו, וזה הזמן היותר מוכשר, קודם אור היום, שאז נעשה בחינת התחדשות בכל העולמות, והקדוש ברוך הוא משתעשע עם הצדיקים בגן אלה. ואז את רצון להשם קובע בזוהר הקדוש, וגם האדם אחר שנתו נעשה בריאה חדשה ומוחו צלול קצת, וגם בני ביתו על פי רוב ישנים בזה הזמן. לכן גם מי שאין לו מקום בחדר מיוחד יוכל אז בזה השעה לעורר ליבו ולעסוק בתשובה. ואם לא אפשר אז יהיה קודם השינה, ואם לא אפשר אז גם ביום הוא טוב ונכון לקבוע על כל פנים שעה בקביעות. פשוט דברים פשוטים, נכון? עכשיו אנחנו נסתכל עם הכלים שכבר קיבלנו בשלום קודמים. עוד הפעם שמענו מה קראתי? עוד הפעם, ראיתי שאתם עסוקים בהלכה, והדרת פני זקן וכו'. נפנק אותך. כותב רבי ארמונתה. אבל דע אחי, כי להתקרב להשם באמת, לעקור שורש הרע מקרבו וחלק הזוהמה והפסולת מהחטאים, ועיקר שבעיקרים הוא המידות שהכל בהם תלוי. לזה צריך דווקא תשובה בתפילה בקביעות, דהיינו לסדר לעצמו איזה שעה או שתיים וכו'. בסדר עד כאן? פשט. אתה יכול להסביר פשט? פשוט. מה אומר? תפלל וכו', ככה תעקור את זה ראש הזמן. עכשיו נסתכל קצת יותר פנימה. מדבר על התפילה רגילה או תפילה פרטית? אז פה הוא מדבר על תפילה שהיא נקראת תשובה. תפילה בתשובה. כשאדם מעשה תפילה לעצמו, בדיוק. כאילו מעבר לשלוש תפילות. נכון, אנחנו דיברנו על זה בשיעורים הקודמים ואמרנו שפה אנחנו מדברים על שלוש התפילות המסודרות לנו מתקנת חז"ל, אלא מהתפילות שאדם מסדר לעצמו, מה שנקרא בין לבין, או בסדר קבוע שהוא עושה לעצמו, אבל לא הסדר התפילות, השלוש תפילות של יום, שמשקרות בין. אז הוא כותב עוד הפעם. אבל דע אחי, כי להתקרב להשם באמת. אז אנחנו כבר יודעים. ראינו מה כותב
המסילת ישרים בהקדמה שלו רבי חיים משה לוצאטו. מה הוא כותב בהקדמה מסילת ישרים? הוא כותב שהעיקר, בואו נקריא את לשונו הקדושה והטהורה. הוא כותב, אך מעטים, אני קורא חלק מההקדמה שלו, אך מעטים יהיו מן המין הזה אשר יקביעו עיון ולימוד על ענייני שלמות העבודה, על האהבה, על היראה, על הדבקות ועל כל שאר חלקי החסידות, ולא מפני שאין דברים אלה עיקרים אצלם. דהיינו, מה העיקר? זה עיקר. מה העיקר? עוד הפעם, לקבוע עיון ולימוד על ענייני שלמות העבודה. זה דברים עיקריים, שמה הם? על האהבה, על היראה, על הדבקות ועל שאר חלקי החסידות. ואז הוא כותב עוד, וכשתסתכל בדבר תראה כי השלמות האמיתי הוא רק הדבקות בו יתברך. זה השלמות האמיתי. והוא מה שדוד המלך אומר, ואני קרבת אלוהים לי טוב, ואומר אחד שאלתי מת השם אותה אבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי וכו', כי רק זהו הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב אינו אלא הבל ושב נטעה. אז מה הטוב האמיתי? הדבקות בו יתברך. הדבקות זה לא מורכב מהרב ויראה. זה מרכיב אותו, זה... לא שזה מרכיב אותו, אלא זה מונע את הדבקות או מגלה את הדבקות. או מביא לדבקות. ונסביר בסייעתא דשמיא. אז הוא כותב עוד הפעם, אבל דע אחי כי להתקרב לשם באמת. מה זה להתקרב לשם באמת? מה הוא מתכוון? להגיע לדבקות בו יתברך. נכון? איך מגיעים לדבקות בו יתברך? אז הוא כותב, יופי, אבל דע אחי, כי להתקרב לשם באמת, לעקור שורש הרע מקרבו וחלק הזוהמה והפסולת מהחטאים. אז הוא כבר מגלה לי, אתה יודע, בשביל להגיע לקרבת השם באמת, איך אתה עושה את זה? זה לעקור את השורש הרע מקרבו, איך? על ידי זוהמת ופסולת החטאים. כי אמרנו שהחטאים מה עושים על הנפש של האדם? מעטה וקליפה, עושים חסימה על האור האלוקי, את השפע לרדת לו לנפש. אז מה עושים? ואז הוא אומר, ועיקר שבעיקרים, זה מה שאמרת מקודם, הוא המידות, שהכל תלוי בהם, שהכל בהם תלוי. מה זה המידות? מה זה המידות? חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, נכון? וזה מה שכתב המסילת ישרים. מה הוא כותב? שלמות העבודה, על האהבה, על היראה. מה זה אהבה ויראה? אהבה וחסד, יראה זה גבורה. נכון או לא? זוכרים? תפארת ודת המיצוע וכן על זה הדרך ושאר המידות. אז עוד הפעם, אבל דע אחי, כי להתקרב להשם באמת, דהיינו להגיע לדבקות. אז מה צריך לעשות? הוא כותב, לעקור שורש הרע מקרבו וחלק הזוהמה והפסולת מהחטאים, ועיקר שבעיקרים הוא המידות שהכל בהם תלוי, דהיינו שאם הוא לא ינקה את חילת העוונות מאיפה? מהמידות שבנפש. אז הוא לא יזכה להגיע לדבקות, לקרבת אלוקים לי טוב, כי זה הזוהמה עושה ממנו מחסום. מה? סומר, עשה טוב. יפה מאוד. אז אתה לפי שיטתך, אם עכשיו אדם בא, הוא נגיד עשה הרבה חטאים ועוונות, והוא עכשיו החליט לסור מרע, אומר די אני מפסיק את החטאים והעוונות, ועכשיו מתחיל לעשות טוב, עושה חסדים, עושה מצוות, הוא יגיע לדבקות? אין דבר כזה, זה אין סוף עבודה. הוא יגיע לדבקות בסוף? לא, אבל אין סוף עבודה. זאת אומרת, זה עבודה שאין לה סוף. אני רוצה שאתה, אחי עזר, דחבש, תגיע לדבקות בשם יתברך. יש אפשרות כזאת או לא? כן, אבל לכל החיים. אני אחדש לך. אף פעם לא מגיע... זאת אומרת, אתה לא יכול, אתה חייב לעבודה. אחי עזר, אתה בעזרת השם תגיע, אם ירצה השם, ביום שני, בעוד שבועיים, לתיקון שנעשה פה בראש העין, תיקון השבבים. אני מבטיח לך, אם תעשה איתנו את התיקון בעזרת השם, אתה תרגיש שאתה תצא משם אחרת לגמרי. יום למחרת, או באותו יום, אתה כבר תרגיש דבקות אחרת לגמרי בשם יתברך. אתה תרגיש שמחה, אתה תרגיש התרוממות הרוח, אתה תרגיש שאתה... סיפרתי פה, יום חמישי עשינו תיקון, יום שישי אני בבית עושה צורכי שבת ורוקד. אמיתי, לא עכשיו תגיד אני עושה את עצמי, מנסה לרקוד. לא, אני רוקד כי אני קופץ. הכל שמח, הכל טוב. למה? כי הסרתי מעלי כמה שכבות של כמה קליפות.
אבל גם אני מרגיש ככה, אבל לפעמים יש נפילות. בסדר, אז מה עושים שנופלים? יש את הנפילות קטנות. מה עושים שנופלים? מה עושים שנופלים? אז אני שם את זה בצד, אני אומר, מה, אני משליך? מה עושים שנופלים? קמים. קמים. משליכים על הקדוש ברוך הוא. איך קמים? תשובה. תשובה. כן, תשובה. אנחנו רוצים לקעקע ולהסיר את הזוהמה ואת הפסולת מהשורש, לעקור אותה. להסיר את הזוהמה מקרבנו, מהנפש שלנו. איך עושים את זה? אז אמרנו שיש לנו תשובה בתפילה וצדקה. אנחנו נעשה שתיהם ביום שני בעזרת השם בעוד שבועיים פה. דהיינו שאנחנו נצרף את התפילה שנעשה על פי הרשש ואת הצדקה שאנחנו נוסיף על כל החטאים והעוונות שנרצה לפדות אותם. ממילא האדם מסיר מעליו קליפות ושכבות שאפילו לא יודע ולא מודע להם שהוא עבר וחטא ופשע, והקדוש ברוך הוא רחום וחנון מוחל וסולח. ממילא האדם נקי. פלא פלאים איך שזה עובד. והוכחנו מדמוחדצר וכולי, שזה דברים שמה שנקרא הקדוש ברוך הוא הטביע חוק בבריאה. חוק שהוא נתן את הסוד הזה לאברהם אבינו, שנאמר וידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת בני ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. דהיינו שהצדקה הזאת זה סוד שהקדוש ברוך הוא גילה לאברהם אבינו, כדי שהבנים שלו יוכלו לפדות את עצמם מהחטאים שלהם. כי אני רוצה שיתקרבו אליי. אז איך אני אעשה את זה? ייתנו לי מהדמים שלהם. כי הדם הוא הנפש, דמים זה המעות שלו. וכך שאדם נותן וקצת כואב לו לתת. והוא במצב דחוק. והוא אומר, תשמע, אני אפרוס, אני אעשה תשלומים, אני אעשה פה, אין לך דבר יותר חביב מזה. אם אדם עכשיו הוא יושב על כמה מיליונים, אומרים לו, תשמע, תפדה ב7,000 שקל, זה לאדם בינוני, הוא אומר, מה 7,000 שקל? קח 50,000 שקל. אבל יש לו כמה מיליונים או מיליארדים. זה לא שיחק אצלו אפילו, הוא לא הרגיש את זה בכלל. זה כמו שתגיד למישהו שיש לו עכשיו 50,000 שקל בבנק, תשמע, תעשה טובה ופה וזה, קצת קשה. מה קשה? קנה לבן הזה מנה פלאפל 15 שקל. קשה? מה קשה? בזה שנייה אחת, קח 15 שקל, תקנה. הבן אדם שיש לו מנת פלאפל אחת, ואומרים לו, תשמע, הבן אדם הזה רעב, הוא אומר, אבל מה אני יכול לעשות? אומרים, טוב, אני אחלק את המנה לחצי ויתן לו חצי. אז מה הוא בעצם נתן לו? חצי מהרכוש שלו. כמו שהעשיר היה נותן חצי מכל הממון שיש לו. הם מסוגל לעשות דבר כזה? אז זה גם זכות מאוד גדולה, שהאדם דווקא מתי שאין לו והוא צריך להתגלגל וכו' וזה, לתת. מה? עוד הפעם? שיביא לו את החצי. מי דיבר עכשיו על להתגרש מאשתו? לא, אתה אומר מאיפה תיתן. אנחנו דיברנו על המנוע של הרכב שבוע שעבר, אמרת שהיית משקיע ועושה מנוע חדש, נכון? לא, אני צחק מזה, אנשים שחשוב אמן, אדם מגיע למוסך, אומר כמה עולה המנוע? אומר לו כך וכך, אומר לו, תשמע, אין לי כסף וזה, תפרוס תשלומים, בסדר? אומר לו, בסדר. נכון? אתה לא תשאר בלי מנוע, אתה תפרוס, אתה תעשה הכל. לא תמיד את אורו בסדר, אני פעם אמרו לי, לוקח את האוטו, מתנה, עזוב אותי. לא, אבל לא היה לי מה, תגיע איתו, צריך סכום יותר מהאוטו. אתה יודע מה, משל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה? אתה יודע משל למה הדבר דומה? אחד בא אומרים לו, תשמע, אתה רוצה לפדות את... אדם, לא, אתה רוצה, תן לי לסיים את המשפט. אדם מה רוצה, עכשיו אומרים לו, תשמע, אתה רוצה לפדות את כל האיסורים שלך ואת כל הזה, תפדה, שלם איקס כסף, תפדה את הכל. אומר, עזוב, אתה יודע מה, תן לי להתייסר. קח את האוטו, נלך ברגל, תבין, הוא הולך להתייסר עכשיו עם מוניות, עם אוטובוסים, עם זה, ברגל, וללכת ולחזור. העיקר, לא ישלם על האוטו. טוב, זה גם אפשרות. בסדר, אפשר, אמרנו שאפשר. בסדר, זה בחירה חופשית, אפשר גם להתייסר, הכל טוב, מה שרוצים. טוב, זה כיתה טיפולית למהדרין. טוב. גם מסבירים, דברים פשוטים, רוצים לקוח ולכל לסבול. טוב. בסוף הסיפור, בסוף קנה אותו אחר אולי. בסוף זהו, קנה אותו אחר. טוב. איי. אבל דע אחי כי להתקרב לשם באמת, לעקור שורש הרע מקרבו וחלק הזוהמה והפסולת מהחטאים, ועיקר שבעיקרים הוא המידות שהכל בהם תלוי, דהיינו זה מה שגורם לו לחסימה של השפע ולאור להיכנס אליו, התיקון הנפש הזה שהוא צריך לתקן את נפשו והוא לא מצליח לתקן בזמן שיש עליו חטאים והעוונות, והוא לא מצליח להגיע לקרבת השם אלוקים לטוב, הוא בפרצוף 9 באב כל הזמן, אפילו אם הוא בחוץ, מה העניינים, מה קורה, מחייך וכו' וזה, מגיע הביתה, מה קרה?
שם זה המדיד, שם תבדוק את עצמך איך אתה נראה באמת. אם אתה בבית לא באמת שמח, יש פה בעיה. מה הבעיה? אני אגלה לך מה הבעיה. חטאים ועוונות. החטאים גורמים למה? לחוסר אור להיכנס אליך בנפש, להאיר בנשמתך ולהזריח אותך. למה אתה מחייך וצוחק? אני נזכר בבית, אני בכלל מאושר, איך אני שמח בבית אצלי? ברוך השם. אני לא רוצה להגיד לך שאתה פטור מהתיקון. כי יש שמחה גם, אתה יודע. טוב. בורח מהנושא. כן. אז איך עושים את זה? איך זוכים לשרש ולעקור את הזוהמה שבקרבו, בעיקר במידות? לזה צריך דווקא תשובה בתפילה בקביעות. שמעתם? עכשיו, אם אנחנו נחזור חזרה על כל השיעורים שלמדנו בפעמים שעבר. אותו זמן, אותו שעה, 40 יום כאילו. עכשיו אדם בא, הוא יודע שעכשיו קורה לו איזושהי בעיה, איזושהי מסורים, הלך המנוע, והוא רוצה להגיד למוסכניק, תשאיר את האוטו אצלך כבר, אין לי כוח לאוטו הזה, כמה כסף הוצאתי עליו, גם אני אמכור אותו, אני לא כיסיתי את ההוצאות שהוצאתי עליו כבר. אבל במקום להבין, למה יש לך את האיסורים האלה? למה אתה צריך להוציא על האוטו כל כך הרבה כספים? למה אתה צריך להגיע למוסך כל הזמן? למה יש בן אדם קנה את אותו טרנטה כמו שלך, והוא נוסע, שם דלק, אפילו לא בודק שמן מים, ונוסע ונוסע ונוסע, והאוטו נוסע כמו פנתר. אחרי שהוא מוכר אותו, אצל ההוא הלך המנוע. מה אתם אומרים? יכול לבוא לה בטענות, מחר תגיד לו מקולקל, או שקניתי הבעיה שלך. על פי ההלכה מה אתם אומרים? לא, מתה פרתו אצל המשיב. יפה מאוד. איך זה נקרא בהגדרה הלכתית? מזלך כגרים. המזל שלך גרם. אני יכולתי לנסוע מהאוטו הזה אולי גם עוד 10 שנים, ולא קורה לו כלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא החליט שלי, האוטו יישאר בלי בלאי. עכשיו תבינו, בן אדם שלא למד את השיעורים שלמדנו בשיעורים קודמים, הוא לא יתפוס מה אני אומר עכשיו. מה אתה מדבר? מה הדבר? האוטו יש לו בלאי. אתה נוסע איתו, מתקלקל, נהרס, זה דבר שהוא טבעי. נכון? אומר לו לא. האוטו יתקלקל לפי האדם, לפי מה חובותיו ומה זכויותיו. ואתם מבינים שזה ככה צריך להיות? הרי מי מהווה וחיה בכל רגע ממש כל בורג באוטו? מי בכלל עושה שיש שמן במה? איך יש שמן במה? איך זה לא נעלם? איך זה נמצא? איך זה קיים בכלל? מי מהווה את זה בכל רגע ועת ממש? הקדוש ברוך הוא בכל רגע ועת ממש מחיה ומהווה בכל רגע, והוכחנו את זה על פי המדע אפילו. שכל הזמן זה בתנועה סיבובית, כל החלקי האטומים האלה, מה שנקרא, אם זה בבוכנות, אם זה במנוע, אם זה בשמן, כל אחד מהם יש לו צורה אחרת של מולקולות, ואיך שהאטומים שבו יוצרים את מה שאתה רואה כביכול לנגד עיניך, שזה כביכול הטבע. אבל באמת זה נס גלוי. אפילו שזה ברזל וזה פלדה וזה בוכנה וקשקושים, זה נס גלוי. עצם זה שהאוטו נוסע זה נס. לא בגלל שאתה לא מבין איך הוא נוסע, איך שהזרקה של הדלק מגיעה לבוכנה, שם מתפוצץ הדלק בגלל שיש לך את הפלאגים והניצוץ של האש שורף את הדלק ומפוצץ ואת הבוכנה מעלה אותה ומוריד אותה. לא! זה אתה מבין. אבל עדיין אתה אומר זה נס. זה לא יכול להיות שהאוטו יכול לנסוע, כי זה לא יכול להיות בכלל שיש פה אוטו שהוא מורכב בכל כך הרבה חלקים. אני אגיד לכם את האמת, לפעמים אני נוסע ואני אומר ריבונו של עולם תוך כדי 100, נסיעה של 100, רק שלא ישתחרר איזה גלגל, איזה משהו, רק שלא יעוף. תשאיר את האוטו שלם, שימשיך לנסוע. אסור לחשוב על זה. איי, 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 איי. אז אם עכשיו האדם יודע שיש לו בעיות כאלה ואחרות, בין אם זה מאישה, בין אם זה הילדים, בין אם זה מהשכנים, בין אם זה מהחברים, בין אם זה מהעבודה, בין אם זה מבית כנסת, בין אם זה מכל מקום. לא הולך לו פה, לא הולך לו שם, יש לו דוחק פרנסה, יש איסורים. ואמרנו שכולנו סובלים מהם איסורים. כולם. קח את מי שחי על מי מנוחות, ונמצא עכשיו, אני יודע איפה, בלוג איילנד. למה אני אומר לוג איילנד? אתם יודעים למה? הייתי שם. וסיפרתי להם, כן, אבל סיפרתי להם שרוצים להגיד למישהו מה אתה מדמיין, מה אתה חושב, כאילו מה אתה, איפה אתה חי, כמו באספמיה, אז מה אתה אומר, מה אומרים לו? מה אתה חושב שאתה בלוג איילנד? איפה אתה חושב שאתה נמצא? איך הגענו לזה אבל? טיסה 772. אז עכשיו אם יש לו בעיות,
ואפילו אם הוא נמצא, אמרנו, בלוג איילנד, מבסוט לו שם על האי, מה שנקרא על חוף הים, שתזף, ולכאורה הכל טוב. הוא רק הכניס את היד לכיס, כי אמרו לו כמה זה עולה, אמרו לו $3. הוא מוצא לו השטר של $100. הוא אומר, רגע, שנייה, יש לי $3, אבל מכניס את היד לכיס עוד הפעם, מוציא, זה $50. רגע, מכניס את היד עוד הפעם, הנה $1, רגע, שנייה אחת, בכיס השני יש $2. הוא עבר איסורים או לא עבר איסורים? ראיתם פלא פלאים. דיינו, מה צריך להיות? עם כל התענוגות שיש לו, להכניס את היד לכיס פעם אחת, להוציא בדיוק $3, ובבקשה, הנה, קח $3. אז קל וחומר, אם אתה לא יושב רבי אברהם בלוג איילנד, ואתה לא משתזף על האי, ואין לך $100 בכיס שיוצא בטעות ואתה מחזיר אותו חזרה, אז קל וחומר איזה איסורים אתה עובר כל הזמן. שלא נדבר אם אתה נוסע על האופנוע ונרתע לך גם הפנקסים ועניינים. זה איסורים, רק אנחנו חושבים שזה ככה, זה בשגרה, כאילו זה הכל בסדר. לא, תדע לך, אם אתה תהיה מתוקן בנפשך, לא יבואו לך כאלה איסורים. מה זאת אומרת? איך שאתה תצא עכשיו לבחוץ, יפסיק הגשם. כפשוטו ממש. כנס לבית כנסת, תשמע מבול, פעם, זה איך שאתה תצא לבית כנסת, יפסיק הגשם. אבל זה לא קוב, אם אני רוצה גשם, ואנחנו באים ביחד. תקשיב טוב. אבל יש אנשים שמקבלים איסורים אז אצלך יהיה גשם ואצלו לא יהיה גשם. זה כמו במכת דם, להם היה דם ולהם שותים אותו. זה הנס. יש אנשים, גם יש רק במצב הזה. ממשיכים, רבו איתי. לזה צריך דווקא תשובה בתפילה בקביעות. דהיינו מה? האדם רוצה לנקות את נפשו. ואם אנחנו זוכרים שכל מה שיש לנו בנפש זה בעצם כמו לדים. זוכרים שאמרנו שיש לנו רמ"ח מצוות תעשה, שעשה לו תעשה, נתרגם את זה ללדים, לאורות. אבל איזה צורה של לדים? פרוז'קטורים שהם בעצם מקרינים החוצה את העולם. אם המידת חסד שלי מתוקנת, אז העולם שמראה לי חסד הוא מתוקן. אנשים, אני אראה שעושים חסד אחד עם השני, אני אראה שיש אהבה בין הבריות, אני אראה שיש מה שנקרא שפע וברכה בעולם בצורה מתוקנת. אבל אם מידת החסד אצלי מקולקלת, יש לה איזשהו פגם, אז אני אגיד, למה בן אדם הזה לא יכול לעזור? מה? למה לעשות רעה תחת טובה ותמיד הוא ימצא את מי מה זה ימצא? אם ימציאו לו, זה יותר מדויק להגיד. למה ימציאו לו? כי זה משהו מקרין החוצה. את הבלוק שיש לו על מידת החסד, היא מנסה להקרין החוצה איזשהו משהו ברור ויוצא משהו מקולקל. הוראת השעה מה היא? אתה צריך לתקן. איך אתה תתקן את מה שאתה רואה בחוץ שהוא דורש תיקון? שאתה מתרגם את מידת החסד למשל לצורה שלילית. מבינים מה אני אומר, נכון? אז ברגע שאני רואה, אני אומר, תראה איך הבן אדם הזה לא מסוגל לעזור לחבר שלו, לא מתבייש. איפה הסירחון הזה נמצא? איפה החוסר בושה הזאת נמצאת? אצלך? במשהו, שמץ מינהו, אצלך מידת החסד פגומה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה? תתקן, כדי שהוא יוכל להזרים לך את האור במידת החסד וייכנס לגבורה ולתפארת, וכן על זה הדרך. איך תתקן את מידת החסד שאתה רואה שהחבר לא עושה עם החבר שלו חסד? ככה אתה מגדיר את זה לפחות, ואתה כועס על זה מאוד, כמו שאמרנו. איך תתקן, אברהם? טוב, נלך למתקדמים יותר. עמית? אחרי זה. תתקן בעצמך, תראה הכל זה מראה, זה מראה. איך תתקן? אתה עושה חשבון נפש, מה צריכה לא בסדר. ומה עושים? מה זה חסד עם אנשים? תשובה! תתפלל, מה זה להתפלל? מה להתפלל? תשובה ותפילה. ריבונו של עולם, תראה את הבן אדם האכזרי הזה, קח אותו מהעולם, מי צריך אותו? זה גם אפשר להתפלל על זה. גם אפשר להתפלל על דברים כאלה, היה מעשה בגמרא. לא יודע אם אנחנו טוב, בכל מקרה לענייננו, מה צריך לעשות? תשובה על אותו עניין שהוא ראה בחוץ. איך? בתפילה. יאמר כמו שאמרנו, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אני לא יודע על מה, אבל אתה מראה לי עכשיו איזשהו פגם בחוץ, אני מבין שזה נמצא בתוכי, אני צריך לתקן את זה, אני לא יודע איך, אבל ריבונו של עולם, מחוק ברחמך רבי. את כל הזיכרונות שנמצאים בתוכי באותה מידה שמראים לי את מה שאני רואה בחוץ, שאני אומר את זה בצורה שלילית.
ואמרנו שאפשר לומר מחול צלע כפר, שזה ראשי תיבות מסך שנוצר על הנפש. סופי תיבות רחל, מי זאת רחל? הם הבנים, תבוא האם ותקנח צואת בנה, שזה הצואה שנגרמה לנו, שעשינו על הנפש. אז אם אתה אומר הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם מחול צלע כפר, הקדוש ברוך הוא אמרנו מוריד אש קדוש משמיים ומסורף ומלחך את כל האחירות שבנפשו. זוכרים את זה, נכון? אתה מזכיר לנו, אנחנו זוכרים. איי, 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 איי. איזה רבי אהרון רטה. תראו איך הוא מכניס פה בתוך כמה מילים. תילי תילים. לזה צריך דווקא תשובה בתפילה בקביעות. אם אדם חושב שהוא יכול מדי פעם ככה ביום להגיד, אני צריך לעשות תשובה על זה בטח. כן, הנה פה, יש פה בעיה, צריך לעשות תשובה. לא, לא הבנת. אתה כל יום צריך לייחד לך זמן ולעשות חשבון נפש. זה מה שאמר... מה היה היום? מה אמר לך בס? שאם הבן אדם מגיע לדבקות, אבל כל יום הוא צריך עוד לחדש ולעשות ולעשות. זה מה שהוא אומר. לא הגעת לדבקות, זה נגמר, זהו. אני לא אמרתי שזה נגמר, אבל לא, אמרתי... אני אומר, הוא אמר, לא אמרתי את אמרת. יפה, אבל אמרתי שאם האדם בוחן בעצמו והוא ביום יום שלו, הוא לא הולך וצוהל, באמת, שמחה פנימית, יש לו איזשהו, הוא אומר, הרגשה טובה, אני מרגיש טוב, ברוך השם, טוב לי. למה טוב לך? לא, טוב לי. כי זורם בו אור. איך יזרום בו אור? תראה איך אנשים הולכים היום, אנשים בדאגות, בחרדות, בפחדים, בייסורים, בנפש ובגוף. ודעו לכם, דעו לכם נאמנה, אמרתי את זה גם שבוע שעבר, אם אדם עושה את התיקון הזה כמו שצריך, אפילו אם הוא חולה בגופו, יכול להביא מזור לגופו, להיות בריא בגופו. נשלח לו מה שנקרא רפואה לגוף גם כן. הקראנו את זה שבוע שעבר? אני אגיד לכם... עמוד 17. 17? 17, כן. אתה צודק, שזה היה פה. איך זה בדיוק את 17? זה לא 17, 11. מה עוד שיש? שישה ימי בראשית. מעלה י"א, שימו לב. ועוד מובא שם. מכאן ולהלאה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אין השם רופאך. כי על ידי שמירת הברית הקדוש ברוך הוא רופא אותו גופו ונפשו. אם כן, מי שיש לו איזה חולשה או חולי חס ושלום, אז עיקר שיעשה תשובה. על זה הפגם, פגם היסוד. וכשנרצה תשובתו, התרצה תשובתו, על זה, אז יתקיים בו. כי אני השם רופאך. הקדוש ברוך הוא בעצמו, לא על ידי מלאך, שזה רפואה קיימת לעד. על ידי מה? שהוא יעשה תשובה. על פגם הברית הוא כותב כאן, כי זה בדרך כלל מה שמביא את כל החולאים. אבל כמובן שראינו שאם אדם יודע שיש בו כעס, אדם יודע שעבר על חטאים אחרים, כגון שזל, אשת איש, אני יודע מה, נשבע ולא קיים, נדר ולא קיים, שהשם ברחם על זה נאמר קובר את בניו, וכן אז הדרך, כדאי שיעשה. בסך הכל לפדות 6 ימים של תענית. תראה איזה טיפשות, זה לא יומן. 6 ימים כפול 3 שקלים. כמה זה יוצא 6 כפול 3? 18 שקלים. חי שקלים לתרום בצדקה ולהגיד, הרי אני פודה אם נדרתי ולא קיימתי. מי לא יעשה דבר כזה? רק שויטה שבאוי לו. עוד לא דיברנו על מנוע חדש לאוטו. אוברול. הוא נוסע באוטובוס. אוי, יש כוח לאוטו. איי, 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 אני לא יודע איזה זכות יש לי להעביר את הדברים האלה. למסור את הדברים האלה הלאה, ואם רק אחד מאיתנו יזכה לעשות את זה, איזה זכות. לקרב את הגאולה. אתם יודעים מה הזכות של מה שעושים את זה? אני אקריא לכם בקיצור נמרץ. איי, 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 זה פה. מה, איזה עמוד? זה 136. אבל למעלה, לא, לא, לא. כותב רבי אהרון רטה, שימו לב. אמן. יש פה 72 מעלות של מה שאנחנו הולכים לעשות בסייעתא דשמיא, אני מקריא לכם את העיקר שבעיקרים. אמרו רבותינו ז"ל, עכשיו כל זה מתבסס על הצדקה שנותנים עכשיו למשל לפדיון התעניות. אדם נותן פדיון התעניות ורוצה מה שנקרא לפדות את נפשו, הוא נותן צדקה.
נכון? לאברך מה שנקרא וכולי שזקוק לכסף. אז הוא כותב כך: אמרו רבותינו ז"ל, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. עכשיו צריך לדעת שכל מה שכתוב כאן זה גמרות, זה זוהר וכולי, זה הכל אמת לאמיתה, אין פה איזשהו גוזמה. אז לקרב את הגאולה מי לא רוצה? אתה יכול להשתתף בקרוב הגאולה? גדול עושה צדקה בסתר יותר ממשה רבנו. שמעת? וכולי וכולי, ואז הוא כותב, גדול עושה צדקה יותר מכל הקורבנות. הקראנו את זה פעם. אם אדם רוצה להקריב קורבן, כמה עולה לו? כמה עולה עם קורבן להביא איזה כבש או איזה עגלה? עגלה איזה 14,000 כמעט. עגל 8-6 7,000? עגלה, עגל. לא יודע, אמרת כבש. אמרתי בהתחלה כבש, עכשיו אמרתי עגלה. נשארתי בכבש. עכשיו... אתה תביא תרנגול, עמי. אז מה? אז גדול העושה צדקה יותר מכל הקורבנות. שומע? אדם אומר לו, שמע, תקריב קורבן. הוא אומר, להביא קורבן? בטח, אני אשקיע, אני אביא קורבן בית המקדש, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא מבין. תביא לצדקה לאברך, יותר חשוב בשבילי כל הקורבנות. גדולה צדקה ששקולה כנגד כל המצוות. גדולה צדקה שמצלת את האדם מדינה של גיהנום. גדולה צדקה שנעשית לו כשריון. חשובה מצוות צדקה שעל ידי הרדיפה אחר הצדקה ימצא חיים, עושר וכבוד. חשובה מצוות צדקה שנותן צדקה לעני מתברך ב6 ברכות. חשובה מצוות צדקה שרודף אחר צדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו תמיד דמעות שיוכל לתת צדקה. ולא עוד אלה שהקדוש ברוך הוא ממציא לו עניים מהוגנים ליתן להם צדקה, כי לזה צריכים זכות גדול. זה מה שאמרנו גם, שמוטב שיחלק ל100 עניים צדקה. למה? השם יהיה בהם עני הגון אחד. אבל אם אתה יודע שיש עני הגון אחד, אז הוא כותב כאן מפורש, עדיף לתת לו צדקה בשלמות, לתת לו הרבה פרנסה, שיהיה לו פרנסה מזה, ולא יצטרך לשאול לבריות, מאשר שתחלק לכמה עניים, ולא יהיה להם מזה פרנסה. ואז הוא כותב, חשובה מצוות צדקה, שבזכותה האדם ניצול מן הגולגולות והארנוניות, כל המיסים למיניהם, כל מיני דוחות. הוא חנה באדום לבן, לא קיבל דוח. למה? הוא לא יודע, בגלל שהוא נתן צדקה לפני כן, לאיזה מישהו, משהו זה, נתן צדקה, הקדוש ברוך הוא פדה לו את זה. לא היה נותן צדקה, היה צריך להיפרד מהכסף הזה בעל כוחו לרשויות. חשובה מצוות צדקה שנותן צדקה לתלמיד חכם, הגם שהוא עם הארץ, מלינין אותו אצל תלמיד חכם, דכתיב בצל החוכמה בצל הכסף. מה? אז אני אסביר. הרי כתוב שמי שאין לו תורה, אין טל תורה מחייהו. בשביל לקום לתחיית המתים צריך שיהיה לך טל תורה. אם לא למדת תורה, מה יחיה אותך? מה יחיה אותך? אין מה שיחיה אותך, אין מה לעשות. אין מה לעשות. יש מה לעשות. בצל החוכמה, בצל הכסף. אתה נותן לתלמיד חכם כסף, אתה הופך להיות שותף איתו בתורה שלו. במה שהוא לומד. ואז מלינים אותך אצל התלמיד חכם. אתה צריך להתנות את זה איתו, לא? לא. לא. סחר וזהות. זה משהו אחר. זה לשותף איתו עכשיו מכאן והלאה, אתה צריך לתת לו גם סכום, שהוא מה שנקרא סכום שהוא יכול להתפרנס ממנו כמשכורת. אתה מסוגל לתת לי עכשיו לאברך 14-15 אלף שקל כל חודש בשביל להיות שותף איתו? וגם זה נחשב למתנה, שמה שהוא נותן לך. כי כל הון שבעולם לא ישווה למה שהוא נותן לך בעד מה שאתה נותן לו. כל הון שבעולם לא ישווה. אם אתה לא נותן לו 14,000, אתה נותן לו סתם דוגמה, בוא נגיד, סכום ריאלי שאנשים יכולים לתת פה, בוא נגיד 1,000 שקל, נותן לו בחודש, הוא אומר לו, חלק יחסית מהלימוד שלך, לא הכל אלה, אתה לא יכול לקנות ב1,000 שקל את כל הלימוד שלו. אז עוד הפעם, בעניין של הסכמי שכר וזבולון, שכר וזבולון חלק יחסית, אפשרי. אבל מה המטרה? המטרה היא שיששכר הוא מה שנקרא, כן, ששכר הוא מה שנקרא יישב וילמד ביישוב הדעת. לא שאתה נותן לו 1,000 שקל ועכשיו מה הוא עושה איתם? איפה שכירות, איפה זה, וכל הראש שלו מסכן בולבל, הוא צריך עוד לדאוג בכסף. איך אתה רוצה שהוא יישב וילמד ויתעלה בתורה? עדיף לא לתת לו. אני לא אמרתי לא לתת, אמרתי תיתן בלי סכם שכר וזבולון, אלא מצד שאתה נותן לו, אתה שותף איתו בתורה, בסדר, ביחד חלק יחסי מה שנקרא. זה הכוונה שלי. בסדר. אל תראה, לא עכשיו אתה קורס. טוב, בסדר. חייב לבוא לו שחורים שלך בליבה את מגור, תראה את תהיה רפואה. היי, חשובה מצוות צדקה שאפילו גלי הים צועקים ומליצים זכות עליו וכולי, ומביא כמובן וכולי. חשובה מצוות צדקה, שימו לב, טוב, יש הרבה עשירים שתורמים הרבה כספים. אתה שומע אברהם? יש הרבה עשירים תורמים מיליונים,
והם לא זוכים למה שבן אדם פשוט יכול לזכות אם הוא לא עושה את מה שנגיד עכשיו. למה? מה השירים עושים? הם אומרים, מה, למה אתה צריך כסף? שמע, אני בונה בית מדרש עכשיו, 3 קומות, זה, כמה כסף זה עולה? 10 מיליון דולר. קח ממני 3 מיליון דולר. איזה סכום הוא נתן? נתן סכום או לא? שליש מבנה. ועוד איזה מבנה, תראה בכמה עשרות מיליוני דולרים, נכון? פלא פלאים. בא איזה אחד, עושה כמה צ'קים, פורש תשלומים, נותן לאיזה אברך שיהיה לו כסף, מה שנקרא, מי חשוב יותר? זה שנתן 3 מיליון דולר, וזה גם היה לו קצת קשה לתת את 3 מיליון דולר, או זה שנתן לאברך? מה יותר חשוב? מה יותר חשוב? אני אצטער יותר. חשובה מצוות צדקה לעניים יותר מבניין בית המדרש. שמעת? הנדיב, הדגול וכולי. רוצים שיהיה כתוב, הוא לא מבין. אם הוא אומר בלי, אל תכתוב. קח את המיליון, לא קשור, לא שמשנה. לעניים יותר חשוב מבניין בית המקדש, מבניין בית המדרש. חשובה מצוות צדקה שעל ידי צדקה זוכה ונעשה לו ניסים גלויים, ניסים גדולים וניסים גלויים. חשובה מצוות צדקה שבזכותה מדבק באילנה דחיה, ואפילו נגזר עליו מיתה. וכבר נכתב ונרשם באילנה דמותה חס ושלום. מתעורר אילנה דחיה לאילנה דמותה ולוקח אותו משם בחזרה ומציל אותו בזכות הצדקה. כמובן ביתו של רבי עקיבא שאמרו לכלדאי ביום שתיכנס לחופה תמות בנשיכת נחש וכו', ובשביל שנתן צדקה לעני באותו יום נצלה. וכן מצינו בבנימין הצדיק שנגזר עליו מן השמיים מיתה. תבינו, נגזר מיתה על האדם. אתם שומעים? הייתה גזרה בעליונים, זה לא בדיוק למעלה כמו שאמרנו, אלא בעולמות העליונים המעולים יותר, השורשיים יותר. ובשביל שהחיה אישה ושבעת בניה נקרא גזר דינו והוסיפו לו 22 שנה על שנותיו. ככה וככה יש מעשיות בלי שיעור, על שידי צדקה נתבטל לגזרה. לכן יראה האדם, אם חס ושלום צריך לרפואה, יפזר ממון לצדקה יותר מכוחו לעניים הגונים. הוא לא אומר לבניין בית המדרש, הוא לא אומר להכנסות קלה, הוא לא אומר, שזה גם הכל טוב, אני לא אמרתי שלא, אבל לעניים הגונים. ואשרי למקדים עצמו לזה בכל שעה, או בתיקון שובבים שנעשה בעוד שבועיים, ולא יצטרך להמתין עד שעת חוליו. נכון? אגב, אם אנחנו כבר מכניסים פה את מה שלמדנו בשיעורים קודמים, ואנחנו מבינים את מה שאנחנו אומרים כאן עכשיו, אז אנחנו צריכים לזכור שהרי סוף כל סוף, למה נגזר על המיטה? למה נגזר על המיטה? כי מה הוא עשה? אבון. עשה אבון שבגינו התחייב מיטה. ברגע שהאדם עושה תשובה, אז נמחל לו האבון, והוא מתכפר לו מה שנקרא, משתנה וכולי, אז הוא משינה את השורש, ממילא נגזר עליו חיים. ברגע שאדם נותן צדקה, מחיה חנה ושבעת בניה, או לא משנה מה, או 9 ילדים שיש במשפחה, לא משנה, מחיה אבל, אז מה הוא זוכה? הוא זוכה ישר לגוע בשורש, כי אמרנו ציון במשפט תיפדה ושבע, איך ישובו בתשובה? בצדקה. אז מה הוא עשה בעצם ניתן הצדקה? הוא שינה בשורש את הגזרה. בעולם המעולה יותר, שזה העולם היותר עליון. ממילא הוא שינה את הגזרה, עשה שפע של חיים, היפך את הגזרה מאור, ממה שנקרא אור חוזר, משפע מצומצם של מיטה, של דינים, הפך את זה לשפע של רחמים וברכה והצלחה באריכות ימים ושנים. הוסיפו לו 22 שנה. חשובה צדקה שזוכה האדם להשתלם בזכותה ולהשלים הצלם ודמות דיוקן אדם הראשון, שזה תכלית הבריאה והתשובה, לזכות להשלים עצמו ואת דיוקנו לדיוקן אדם הראשון לפי ערך שורש נפשו, ועל ידי הצדקה ברצון הלב ובכוונה לשמח העני זוכים לזה. זה לא יאומן, לא יאומן כי סופר מה אפשר להרוויח. שתבח הבורא. חשובה צדקה שעל ידי צדקה ניצל אפילו ממיתה של בעלי בחירה, שהוא קשה מאוד להינצל מבעלי בחירה וצריך נס גדול,
ועל ידי צדקה ניצולים גם מבעלי בחירה וכל שכן מחיות טורפות. היום פחות מצוי חיות טורפות דורסות, היום זה תאונות בר מינן וכן על זה הדרך. או שפתאום בא איזה מחבל, בא לתחנת אוטובוס, מוציא אקדח, מתחיל לראות, תח, בזה פגע, בזה, ההוא לא, ההוא ברח. אם היה לנו עיניים טיפה לראות בשורש למה זה נפגע וזה ברח, היינו רואים שזה התיקון שלו היה על ידי מיטה כמו שהסברנו, כי אי אפשר היה לתקן אותו אחרת בגלל החטאים והאמונות שהוא עשה, וככה הוא זכה להיות הרוג מלכות, ואילו השני שנתן צדקה והתכפר לו, הוסיפו לו חיים, ממילא אפשר היה לפגוע בו, הוא ניצל גם מבעלי בחירה. חשובה צדקה שעל ידה זוכה להשלים בשלמות השם הוויה ברוך הוא. כידוע כוונת הצדקה מרבנו אריזל, שפרוטה היא י' והיד היא ה', כן? והזרוע הפושט הוא ו'. הוא כלי שנותן לתוכה, הוא כנגד הה' האחרונה, האמת היא פה הוא כותב הוא כלי, אבל בדרך כלל זה יד העני. שהעני מקבל ביד שלו, יש לו 5 אצבעות. הרי ידוע רבנו אריזל מסביר שבמידת הצדקה אדם צריך לעשות איחוד, שאנחנו אומרים ואתה מושל בכל, ואנחנו נותנים 3 פרוטות לצדקה, נכון? נותנים פרוטות לצדקה? הספרדים עושים את זה. שתיים. בסדר, לא משנה, שאתה נותן צדקה, כדאי לייחד שם הוויה, כך כותב רבנו אריזל. איך? הוא לוקח את הפרוטה, או לא משנה, את החבילה של $200,000 שהוא רוצה לתת לעני, גם טוב. הוא מחשיב את זה לאות י', בסדר? אות י'. היד שלו, 5 אצבעות, זה כנגד ה'. הזרוע שלו כנגד אות ו'. היד של המקבל זה 5 אצבעות, זה כנגד ה' האחרונה. יש לנו י', ק', ו', ק'. מה? אתה האמת הוא צריך כבר 2 ידיים, זה לא תופס. אז אולי זה מה שהתכוונו החסידים של ברסלב, שנותנים עם 2 ידיים. אבל הבעיה שנותנים פרוטה עם 2 ידיים. מה אתה אומר? מה זה היוד הראשונה? הסכום? המטבע, כן, זה. או החבילה אמרנו, כן? ואז נשלם שם הוויה בשלמות, וככה נעשה לעילה בכל העולמות, כמו שכתוב בזוהר שזה הייחוד גדול ונורא להשלים שמה דקודשא בריך הוא, כי כשנותן צדקה לשמה ולא לשם יאורה חס ושלום. אז זה לא שהוא בא ואמרנו ומנפנף עם השטר של 20 שקלים ככה ועושה נפנופים. לא, אלא באמת הוא עושה את זה ככה מצניע לכת מה שנקרא, מגיע אותו עני, הוא נותן לו את זה ככה בשקט. ראו שהוא נותן לו צדקה, לא צריך לראות שהוא נתן לו חבילה של 200,000 שקל, לא צריך. יודעים שהוא נתן, לא יודעים הוא נתן 10 שקלים, שקל, 10 אגורות או 200,000, לא יודעים. נכון? איי, עכשיו שימו לב טוב. ורבנו רבי חיים ויטל ז"ל כתב שצריך שהוא יתעורר לעני קודם שיתעורר העני אליו. אז נעשה ייחוד גדול בשלמות. שמעתם? טוב, מה קורה אם העני כבר הגיע אליו? ועל כל פנים, גם שנותן אחר שהמקבל מבקש, יהיה על כל פנים נשמר בלב טוב, ואז גם כן מתעורר ייחוד גדול ונורא בכל העולמות. אבל פה צריך לדעת שיש לזה יצר מאוד גדול, ואני רואה את זה הרבה פעמים. שהרבה פעמים האדם כאילו שבא לבקש צדקה, או עד שהוא לא מגיע אליו, הוא לא ייתן. שיגיע אליו, אז הוא ייתן. אם הוא יעבור אותו, מה שנקרא, ניצל. עכשיו אם זה באמצע התפילה, מה הוא יחצור כל הבית כנסת וזה? דרך כלל מי שבא, הוא עובר בין... אני מדבר באופן כזה שהאדם, מה שנקרא, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות. כתוב למשל, והדרת פני זקן ואני השם אלוקיך. יש כל מיני מצוות כאלה, ואני השם אלוקיך כתוב בסוף. למה? ואני השם בוחן ליבות וכליות ונאמן להיפרע. מה זאת אומרת? בא עכשיו אדם מבוגר, ואתה עושה עצמך עכשיו לומד ולא רואה אותו. אז אם לא ראית אותו, אתה צריך לקום? לא. אבל עשית את עצמך שאתה לא רואה אותו. באמת ראית אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע בדיוק מה אתה חושב. אתה תענש. נכון? אז הוא אומר, תשמע, לא, אני בדיוק באיזה תפילה, מה, אני ארוץ אליו, אני זה, אני פה, אני שם, כל החשבונות האלה של יצר הרע זה בסדר, אין בעיה, נכון. אבל אתה תבדוק את עצמך אם אתה שמח שהוא לא בא לך לקבל את כמה שקלים האלה, או שאתה אומר לעצמך, חבל, הוא יצא, רגע שלא יצא, שאני לא יכול באמצע תפילה עכשיו לצאת אליו ולבוא, וזה לא משנה, יש לך מחשבות של חבל שלא יברח, או רק שילך. פשטייסט? זי גיזון. חשובה צדקה
שמקדים ישועה לפורענות. איי. עוד הפעם, חשובה צדקה שמקדים הישועה לפורענות. אם חס שלא צריך לבוא לפורענות, שלא תבוא לו עליו ולא על בן ביתו, האדם היה צריך להישרף לו הבית, הוא נתן צדקה. הוא אפילו לא יודע שניצל מלהישרף, שישרף לו הבית. נשרף לו רק החתול. רק רק החתול נשרף לו. החתול? כן. לפעמים זה יותר חשוב לבן אדם מהבית. איי. תדעו לכם, הרבה פעמים אדם לא יודע, אבל שימו לב כמה פעמים קורה לכם שאתה אומר, איזה נס, תראה, השאירו את הזה דולק, השאירו את הזה פה, זה בדיוק חיביתי, באתי, עשיתי. כמה פעמים קורה דברים כאלה? והאדם לא יודע שבאמת נגזרה עליו גזרה, והיה צריך באמת להישרף ולהתקלקל ולא יודע מה להיות, דבר הנורא ביותר, והוא לא יודע שבגלל החסד שהוא עשה עם החבר שלו, בגלל הצדקה שהוא נתן לבית כנסת, בגלל שהוא עשה איזושהי פעולה מסוימת, הוא ביטל את הגזרה. האדם לא יודע. לכן כתוב שאפילו בעל הנס לא מכיר בניסו. וזה קורה כמעט אין סוף פעמים עם האדם. שהאדם עושה פעולות כאלה ואחרות והוא מונע ומבטל מעליו גזרות שהוא אפילו לא היה מודע להן. רק מתי הוא יכול לשים לב? שים לב, עכשיו אני נותן לכם את הנקודת ציון דרך, לדעת איך זה קורה באמת. אם אדם מגיע לו מצב שהוא אומר, איזה נס שראיתי את זה ועשיתי כך, אם לא הייתי שם לב, אם פה, אם שם, כל הפעמים האלה שאתה מצליח לבלום את זה ברגע האחרון, משהו שיכול לגרום לנזק, דע לך שבאמת היה צריך להיות נזק, ואתה מנעת אותו לא בגלל שמנעת אותו בגלל שהגעת בזמן, אלא הביאו אותך בזמן בגלל שמנעת אותו על ידי הקדמת ישועה לפורענות על ידי צדקה, על ידי חסד. למה לא על ידי דברים אחרים? כי זה העיקר של מה שמונע את הגזרות הנוראות שצריכות לבוא על האדם, השם ירחם. חשובה זו עוד הפעם, חשובה צדקה שמקדים ישועה לפורענות. באם הקדוש ברוך הוא רואה שיצטרך לבוא דינין תקיפין לעלמא, חס ושלום על ידי עוונות הדור, אז כשהקדוש ברוך הוא אוהב לאדם, שולח לו דרונה, שולח לו מתנה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שולח לך מתנה אברהם. מה המתנה שהוא שולח לך? מנוע חינם. מנוע. תלך בריאות, מספיק זאת. מה אתן לך? בריאות. מה אני מקריא עד עכשיו? וואלכ, תהיו בריאים, מה אני מקריא עד עכשיו? צנוע, כל הכבוד. עוד הפעם, אברהם! אתה את כולם, מנוע, אני רוצה בריאות. באם הקדוש ברוך הוא רואה שיצטרך לבוא דינין. מה זה דינין? דברים לא טובים, דינין תקיפין לעלמא, לעולם, חס ושלום על ידי עוונות הדור. אז כשהקדוש ברוך הוא אוהב לאדם, שולח לו דורון, שולח לו מתנה, מה הוא שולח לו? גד. מה משחרר אותו? הולך לבוא עכשיו ומחבלים לראות פה בכל הכיוונים, מה? זה המתנה שהוא שולח לו? חיים. אומר הזוהר הקדוש, דהיינו מתנה, איזה מתנה? איזה מצווה של גמילות חסדים. שולח לו איזה עני שיבקש צדקה. זה מתנה, זה חיסרון. ועל ידי זה שהוא נותן צדקה לעני, על ידי זה נמשך עליו חוט, אתה שומע? חוט של חסד מסדרה דימינה. ואם אתה כל כך רוצה בריאות אברהם, אז מה אמרנו, איך זוכים לבריאות? על ידי שעושים תשובה על מידת היסוד, על פגם היסוד, נכון? אז ככה זוכים לרפואה. אבל בכל מקרה שהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח לאדם דורון, לשלוח לו מתנה, מה הוא שולח לו? אני שיבקש צדקה. ועל ידי זה נמשך עליו חוט של חסד מסדרה דימינה, וזה החוט של חסד שורה ורושם על ראשו של אדם, ורשום על אדם. ואז כל המחבלים הממונים חס ושלום לחבל, העולם בא מעזה, לא משנה מאיפה, כשרואים זה החוט של חסד, בורחים מזה האדם, והוא ניצל מידם. והיו אנשים שבאו הערבים, באו החמה, זה החבלים האלה, תפסו אותם וזה, אמרו עזוב, שחרר אותם, למה אותם כן ואותלה לא? חלק הרגו, חלק חיססו, חלק אנסו, חלק פגעו, חלק זה, חלק פה, חלק שם, חלק הצליחו לברוח, חלק עזבו אותם והלכו. איך יכול להיות? ברור לי כשמש בצהריים שלפני כן הזדמן להם איזשהו מצווה של גמילות חסדים, בין אם זה צדקה, בין אם זה נתינה לזולת וכו', והקדוש ברוך הוא משך עליהם חוט של חסד, ראו אותם, ברחו מהם, עזבו אותם. סיפר איזה אחד שהוא נמצא, ככה אני אומר לכם את זה ככה כדרך אגב,
סיפר איזה אחד שהוא היה נמצא אני לא זוכר באיזה יחידה בצבא שם, אבל הוא אומר שיש להם כלבים שהם מיומנים לתקוף. הם רואים מחבלים, כל המחבלים, מה זה שנקרא, איך? עוקץ. עוקץ. הכלב אומר לו, סע, לא יודע, אומר לו, תכנס בסיבו. ההוא רץ, אתה אומר הכלב אומר, החייל אומר לכלב. מי אמרתי? אתה אומר לכלב. כן, הכלב, סליחה. החייל אומר לכלב, רוץ, מה שנקרא, ההוא לא רואה בעיניים, רץ, קורע אותו. מספר אותו אחד של העוקץ שם, הוא אומר, מחבלים, יש מחבלים בעזה, לא יודע איפה, הוא אומר לכלב, רוץ, הכלב בורח, מתחבא מאחורי החייל. הוא אומר, כלב פחד, לא רוצה, הוא אומר, זה לא יכול להיות, הכלב תוקף כל דבר שאני אומר לו לתקוף, איך יכול להיות? והם לא הבינו. בכולל סיפרו את זה, אמרתי להם, זה פשוט, מה אתם כל כך מתפעלים? אמרו, למה מתפעלים? אמרתי להם, פשוט מאוד, הכלב רואה מה שאנחנו לא רואים. והמחבל הזה, זה רק הלבוש של מה? של אותו סטרה אחת שהתלבשה בו עכשיו, שהיא מתלובשת בתוכו, כדי לבצע את זממה. אמרנו שהרי בשמחת תורה יוצאים הפתקים למשחיתים, ומקבלים כבר את הרשות להשחית. אז באו הכוחות השמימיים, מה שנקרא הסטרה אחת, וכל המחבלים השמימיים התלבשו פה בגופות, כי זה בעולם התחתון, בעולם העשייה. והתחילו לעשות ולבצע את זממם. בא הכלב, מה הוא רואה? הוא לא רואה מחבל גוף בן אדם, הוא רואה את הרוחניות שבדבר. כמו שכתוב שמתי שאליהו הנביא מגיע לעיר, כלבים שוחקים. מתי שמלאך המוות מגיע לעיר, כלבים בוכים. איך הם יודעים? כי הם רואים מלאכים. אז גם את המלאכי החבלה הם רואים, לכן הוא לא רוצה לתקוף, הוא בורח, הוא פוחד. מבין? איי איי איי, והם קיבלו את התירוץ הזה. גם אתם או לא? טוב. אם אתה אומר... איי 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 איי. חשובה צדקה שבזכות הנותן מזון לעני נמשך מלעילה לכל העולם כולו, שכולם ניזונים בזכותו, אגב למי שאינו ראוי למזון. וצריכים לדעת שמה שנעשה בעזרת השם ביום שני אם ירצה השם, זה לא רק לתיקון נפשנו אנו, ודאי זה גם ישפיע הרי גם על אנשים שקשורים לשורש נשמתנו. וודאי שזה יקרב את הגאולה ביתר שאת וביתר עוז, כי שעושים את זה קבוצה ביחד, כמו שאנחנו נראה, כמו שראינו גם שבוע שעבר, שעושים את זה קבוצה, יש לזה כוח אדיר. לבקוע רקיעים, מה שנקרא. איי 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 איי, זכות גדולה. חשובה צדקה שעל ידי צדקה יקרי שלום. כידוע דרשת רבותינו ז"ל. על הכתוב, או יחזיק במעוזי שלום יעשה לו. שהנותן צדקה עושה שלום בין הקדוש ברוך הוא, בין העני שמתקוטט עם השם. כביכול, למה אינו מפרנסו? בא אני בתרוין, הקדוש ברוך הוא אומר, למה דוחק פרנסה? ומי שנותן לו צדקה ומחיה אותו, עושה שלום בינו לבין הקדוש ברוך הוא כביכול, בין העני. ועל ידי זה זוכה שנקרא שמו שלום ואשרי לו. חשובה צדקה שמצלת אפילו מדינה של נהר דינור. הוא מובא שם שבשעה שהנפש יוצאת מן האדם, עוברים עליו הרבה דינים. אתה שומע אברהם? תקשיב טוב. שהנפש של האדם יוצאת ממנו, עוברים עליו הרבה דינים. אין מה לעשות. יש הרבה חבית שהוא יצטרך לעבור. עד שזוכה לתקן ולהשלים נשמתו. כי אין מה לעשות, הקדוש ברוך הוא אומר, כולם יגיעו אליי מתוקנים. בין אם זה על ידי איסורים, האיסורים זה לא נקמה, אלא זה אדם בא, ילד קטן לבש בגדי שבת, יצא לבוץ, התלכלך הסתחרר בתוך הבוץ. אז יצא משם, בחר, אבא, סליחה, זה אבא, שתצבע עליו בהתחלה. בסוף אומר, אבא, אני מוכר לך, אבל צריך לנקות את הבגדים, אין מה לעשות. לוקחים את הבגדים, מכניסים אותם לכביסה. שמים תוכנית ניקוי, איזו תוכנית ניקוי? תלוי, לפי רמת הבוץ. נכון? אם זה הרתחה, אם זה נקמה בבגד? לא. אז זה לא נקמה בנשמה של האדם, אלא ככה צריך לנקות אותה, אין מה לעשות, מכניסים אותה למכבסה. מה זה המכבסה? מה זה המכבסה? גיהנום קוראים לזה, אל תדאג. זה אל תפחד להגיד. לא תגיע לשם, בעזרת השם תעשה מה שנאמר ותגיע יום שני. הוא אומר עד שזוכה לתקל, אבל אין מה לעשות, זה מה שכתוב, אני קורא מה כתוב. אם אדם לא זוכה לתקל את נפשו, הוא יצטרך לסבול את האיסורים הללו. וזה לא מנקמה, זה מצד מתנה שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם, חסד עושה איתו. תבוא האם ותקנח צועת בנה, אני הבנתי מה אתה אומר צדיק. הבנתי.
איי איי איי, ודין האחרון שהוא איסורים גדולים ונוראים הוא שנצרכה נשמה להתרחץ בנהר דינור. וזה דין האחרון, ומי שמשלים נפשו בצדקה עובר לפניו קרוז ועיניתיך לא הענך עוד, ועובר שם בלי איסורים ובלי פחד כלל. אתם שומעים מילים? פלא פלאים. רק צריך להיות לא להיות פתי. זה לא יומן, כמו שכותב הרבנו בחיי, שהטיפש חושב שכל הרכוש שהקדוש ברוך הוא נתן לו זה עבור פרנסתו, פרנסת בני ביתו. והוא לא שם לב שהוא צובר אותו ושומר אותו עבור מי שיהיה בעל אשתו אחרי מותו. או עבור השונא הגדול שלו ביותר, שיקח לו את זה בעקיצה או בעורמה. החכם מה עושה? שולח. לאן שולח? לעולם שכולו טוב, לעולם האמת, לשם לחיות מה שנקרא לנצח. הוא שולח לעצמו חבילות, מעביר, ופודה את עצמו מעבירות, מעוונות, מנקה את עצמו שלא יצטרך לסבול איסורים, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. זה חכם. אבל טיפש, שתשחרר את הכסף, מה, איך אני... עם הכסף הזה אני נהנה. טיפש, אתה בכלל יודע מה זה הנאה? חשובה צדקה, שהנותן צדקה קיים צדקתו לעולם ועד. כי ידוע מרבנו אריזל שמצווה שהאדם מקיים נשאר רשימו על מצחו כל היום מהרשימה דמצווה, או כל שבוע עד שבת. זה כל סוגי המצוות למיניהם. ואחר כך נבלע זה הרשימו של המצווה. וזה בכלל מצווה בעידנא דעסיק בה, שהוא עוסק במצווה. שאמרו רבותינו ז"ל מה שאין כן. אבל מה שאין כן, הרשימו של צדקה אינו מתבטל לעולם. וזה וצדקתו עומדת לעד. חשובה צדקה, טוב, זה יכול לקבל צדקה, שהטורח לקבל ממון העניים, מעשה אחרים, ניתן צדקה, לקבל שכר כנגד כל הנותנים. ולא יודע שזוכה שנקרא צדיק, וזה מביא לרעיון מי שיכול לזכות למקבל צדקה, מי שהולך לאסוף צדקה. חשובה צדקה וכל שכן בשעת דוחק ורעב שגורם חיים לו ולבניו אחריו, דהיינו שנשאר לו הזכות לבניו גם כן להגן באדם מכל רע. שומעים מילים? עוד הפעם, לא הבנו. חשובה צדקה וכל שכן בשעת דוחק ורעב. שמה הוא עושה? נותן. אבל אין לו. הוא נותן ממה שאין לו, הוא יעשה, כמו שאמרנו, את המנוע הוא לא ישאיר בלי את האוטו בלי מנוע, אז מה יעשה? יפרוס תשלומים, ייקח הלוואה, יסתדר איכשהו לסדר את המנוע. אז אם אתה תעשה ככה בזמן שאין לך ותיתן, אז מה אתה גורם? גורם חיים לו ולבניו אחריו. דהיינו שנשאר לו הזכות לבניו גם כן להגן באדם מכל רע. חשובה צדקה שלאחר פטירת הנותן. מקדמת והולכת לפניו הצדקה ומושכת אותו למקום עליון קדוש ונורא שנקרא כבוד. להצטרר שם בצרור החיים. וזה מפורש בפסוק. מה כתוב? והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך ואשרי לו. אז מה הוא כותב? שהאדם נפטר כבר לבית עולמו. והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. לכן דעו לכם, שאם אדם רוצה להטיב חסד של אמת, אם נפטר, והוא יודע שלא היה לו בתורה ומצוות מעשים טובים, ירבה בצדקה לטובתו, לעילוי נשמתו. יאמר, קח צדקה, וכמה שיותר יותר טוב. אמרנו, דין פרוטה כדין מאה זה נחמד, אבל להחיות עני זה מצווה בשלמות. לתת לו פרנסה שהוא יכול לחיות מזה, לא תגיד לו, בוא, הנה אני, איזה יופי, מה אני אזכה עכשיו על ידך? איזה יופי שבאת, איזה מתנה השם שלח לי, בוא, קח, רגע, לשם יכול קדשה ויכול שכנתם ורואה, קח, הנה 10 אגורות, תודה רבה שבאת, השם יברך לך, תבוא כל יום. זה חוצפה. נכון או לא? אתה מבייש את העני, אתה מבזה אותו, מה זה הדבר? אומר לו, חכה רגע, זה גם לעילוי נשמת, סבי, סבתי, ומו זה וזה, ושווה נשמת הזה, פלוני, חכה עוד כמה דקות. לעילוי נשמת כלל ישראל, 10 אגורות. יש לך לפרוט? פוסטר אני עובד. זה פעמיים. עכשיו הוא עושה לו, ככה יש לך להחזיר לי? אז הוא אומר לו, מה, 40? הוא אומר לו, לא, כן, 40. הוא אומר, 40 אגורות. הוא אומר לו, חצי שקל.
איי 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 איי. חשובה צדקה שירושלים עיר הקודש תיקרא לעתיד. צדקה, ככה תיקרא ירושלים. כדכתיב, בצדקה תיכונני. וכתיב, וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו. יהי רצון שיבנה במהרה בימינו. אמן. חשובה צדקה, מה? וואי, כבר איך הגענו לשעה הזו 8:10? זה מה ההתלהבות שלך, אתה לא שם לב. טוב, בואו נגיד אנחנו בלב, בסימן לב, אבל רגע שנייה אחת אני רוצה לסיים את הקטע הזה בקצרה ונסיים את זה, בסדר? איך הגענו לכל זה אבל? שהוא כותב. צדקה, מה אתה? אמרנו שהאדם, איך הוא זוכה לפדות את עצמו, את החטאים ואת העבירות שיש לו, את הקליפות שיש לו, העיקר שזה הנפש שלו, שזה עמידות חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות וכו'. ועל ידי שאדם מנקה את נפשו, בכך הוא זוכה לאור, הוא זוכה לעשות תשובה, הוא זוכה לתקן את נפשו. ובדי שהוא זוכה לתקן את נפשו, אז הוא זוכה לכל המעלות שדיברנו עליהם וכו'. הוא זוכה להערה, הוא זוכה להרגיש שמחה וכו'. אז איך אמרנו? תשובה בתפילה בקביעות. ועוד אמרנו, כמו שהכנסנו מקודם, תשובה בצדקה, שאדם משדע שהוא נותן צדקה, אז ציון במשפט תיפדה ושבע השבים בצדקה. ככה הוא פודה את החלאת העבירות והעוונות, ביחד עם צירוף התפילה, ושנדבר על זה בעזרת השם לידר גם שבוע הבא. ובכך בעזרת השם נזכה כולנו ביחד לבית השלישי, שיבאנו במהרה בימינו. נזכה להיות מתוקנים בנפש, נזכה להיות בריאים בגוף, ונזכה בעזרת השם לקבל פני משיח צדקנו במהרה בימינו. לא לשכוח בעזרת השם שבוע הבא, לא שבוע הבא, בעוד שבועיים, ביום שני, ב-29 לחודש שזה יוצא י"ט בשבט, אנחנו עושים תיקון בבית כנסת שנקרא אוהל אברהם, יוסף מלאכי, פינת התנאים, בעזרת השם בשעה 2. אנחנו עוד נמסור הודעה איך צריך להגיע לתיקון הזה, להגיע ביום לפני, ביום ראשון, לקבל כבר את התענית, מה שנקרא בתפילת המנחה, לאחר יולי רצון השני, יש נוסח שצריך לומר אותו. הרי אני מקבל עצמי תענית מעלות השחר עד צאת הכוכבים, וביום השני, ביום שכבר מתחילים את התענית, מה שנקרא, בבוקר, ללכת למקווה לטבול, ובשעה 2 להגיע לבית כנסת בסעתא דשמיא. נעשה איזושהי הקדמה קצרה על מה אנחנו הולכים לעשות, את כל התהליך, נביא את הספרים, סידורים, הכל יהיה מסודר בעזרת השם, ונעשה את התיקון לחיים טובים ולשלום, ונזכה בעזרת השם לשפע, טובה, ברכה והצלחה, ולהיפדות מכל הייסורים בעזרת השם.